למדתי בשנתיים האחרונות שהתואר הכי כיף שיש לאדם זה לשעבר, זה הדבר היחיד שלא מתחלף. גם אחרי להקת הסופים וגם אחרי לוסי, נו באמת. אבל בכל זאת אני רוצה לשתף אתכם ברגע ישראלי קסום שהיה כאן באולם לפני כמעט קצת פחות משעה. הגעתי לכאן בערך ב8:05 עם כאב ראש נוראי בעקבות הצום, ואמרתי למישהו שיש עוד איזה 20 דקות עד שהצום ייגמר, ואז לוסי אמרה לי, מה פתאום? רק עוד 8 דקות. איזה מזל שיש לוסי. ואני אומר את הדבר הזה משום שאני חושב שלוסי אנחנו לא צריכים להסתדר ביחד רק בגלל שנתקענו. אנחנו צריכים לפחות לפי השקפת עולמי היהודית. אנחנו חיים פה ביחד כי יש בנו זהות מאוד עמוקה. ואני חושב, חברי הטוב והאהוב עודד, לא רק חסידים ומתנגדים, ירובעם ורחבעם והלל ושמאי, אלא גם יהודים וערבים. גם זה חלק מהמחלוקות המאוד מאוד עמוקות שמתרחשות בחברה הישראלית, ובוודאי אני מדבר על ערבים, אזרחי ישראל שגרים בתוכנו, ואנחנו צריכים, אני מסתובב בשנה האחרונה בהרבה מאוד מקומות, וכולם אומרים איזה משפט שאני לא יכול לסבול אותו מבחינה יהודית. קודם כל בוא נפתור את זה בינינו, אחרי זה נדבר עליהם. מה זה בינינו? מה זה בינינו? ובכל זאת לוסי אני רוצה לומר, שתמיד שאת אומרת את מה שאת אומרת תזכרי, שאת הדלקת משואה והצל לא. אז ערב טוב לכולם. אני רוצה ברשותכם, אחרי הדברים שנאמרו, כדי לא לחזור, לנסות רגע להבין מאיפה נובע סיפור השיח המתלהם שלנו. מה בעצם עומד מאחורי השיחה הזאת? משום שאם לא ננסה להבין למה זה קורה לנו ורק נחליט שאנחנו מדברים יפה, הרי אחרי כמה דקות זה יברח לנו. אז בואו נדבר דקות ספורות באמת על למה זה קורה לנו. זוכר כשהייתי שר החינוך, ממש שבועות קצרים אחרי שנכנסתי לתפקידי, ביקש פגישה האלוף אליעזר שקדי, אלוף במיל, מפקד חיל אוויר לשעבר, הוא רצה לפגוש בי, הוא הגיע ללשכתי כמנכ"ל חברת אל על, הנושא היה מסעות לפולין, בסוף המפגש נתן לי תמונה מאוד מאוד יפה של המטס מעל אושוויץ, היה שם נוסח נורא צבאי לשר החינוך, בברכה, אלוף במיל אליעזר שקדי, מפקד חיל האוויר בזמן המטס, ויצאנו החוצה ותלינו אותה. כמה שבועות אחר כך, או חודשים, אני מתנצל אם אני לא מדייק, ביקש פגישה האלוף אז בסדיר אמיר אשל, מפקד חיל האוויר, יש פרויקט נהדר של חיל האוויר שנקרא דרך ערך, ורוצה שנדבר על שיתוף פעולה בין חיל האוויר למערכת החינוך, בסוף הפגישה הוא הוציא משקית תמונה יפהפייה של המטה של חיל האוויר מעל אושוויץ, ונתן לי אותה מתנה, והיה כתוב שם לשר החינוך כמעט אותו נוסח בדיוק, האלוף אמיר אשל מוביל המטס. חצי שנה אחר כך הייתה פגישה של סיעת התנועה בכנסת, הייתה פעם סיעה עצמאית כזאת, ובסוף הפגישה אחד מחברי הכנסת של התנועה, האלוף במיל אלעזר שטרן אמר, הבאנו לך מתנה, הוא הוציא תמונה של המטה של חיל האוויר מעל אושוויץ, והיה כתוב שם פחות או יותר אותו נוסח, ולמטה היה חתום אלעזר שטרן אלוף במיל, ראש אכ"א בזמן המטס. כמה חודשים לפני שפוטרתי מתפקידי, פגשתי את אלוף משנה רן פקר, זכרו לברכה, שהיה לו תנועה נהדרת שנקראת צהלה, ובסוף הפגישה אמר, אני רוצה לתת לך תמונה מזכרת, וקיבלתי בפעם הרביעית את התמונה של המטה של חיל האוויר מעל אושוויץ. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה, מה זה אומר על מדינה ששר החינוך שלה, לא שר הביטחון, שר החינוך שלה מקבל 4 פעמים את התמונה של המטס מעל אושוויץ? חברים, הסיפור הוא חרדות. אנחנו חברה בחרדה. כולם פה מפחדים מכולם, בואו לא נצטעצע. כולם מרגישים מאוימים על ידי כולם. זאת המדינה היחידה שבה כולם בטוחים שכולם באו לגנוב אותה. אני פוגש ימנים שחושבים שגנבו להם את המדינה, ושמאלנים שחושבים שגנבו להם את המדינה, וקיבוצניקים שגנבו להם את המדינה, וספרדים שגנבו להם את המדינה. אז איפה המדינה הזאת, ריבונו של עולם? מי לקח אותה? הסיפור הראשון הוא סיפור של חרדות. ואם אני מנהל למשל ויכוח על זהות, ואני רוצה להביא את בני השבט, אז אני אתופף ואני אצעק בחברה מסוימת הדתה, בחברה השנייה אני אצעק בנות בצבא,
בחברה שלישית אני אצעק, רוצים לעשות לנו ישראליזציה, בחברה רביעית אני אצעק, רוצים לקחת לנו לצבא ולהוציא אותנו מהישיבות. אנחנו חברה של פחדים. והדרך הראשונה להתחיל בסיפור הזה, זה קודם כל להפסיק לפחד. אני דרך אגב למדתי שככל שאדם מתופף חזק יותר כשהוא שר והעיקר לא לפחד כלל, זה סימן שהוא מפחד יותר. אם אנחנו לא נפסיק לפחד, לא משתנים כל כך מהר, לא מתבוללים כל כך מהר, לא משנים דעות כל כך מהר. דרך אגב, המחקר רק מראה שמפגשים רק מעצימים את הזהות של כל אדם ואדם. קודם כל הפחד. חברת חרדות. זאת נקודה ראשונה. שאם לא נתחיל בעצם לחשוב שהימים הכי קדושים בשנה זה יום השואה ויום הזיכרון, ואם לא נפסיק לאהוב אחד את השני מסביב למלחמות, ואם לא נמיר את סיפורי טוב למות בעד ארצנו בסיפורי טוב לחיות בעד ארצנו, הסיפור הזה לא ייגמר. ואני רוצה לומר שלרגע איש לא יחשוב, אל תתבלבלו, זה לא נאמר לא מעמדה שמאלנית ולא מעמדה ימנית ולא מעמדה מרכזית, זה נאמר מעמדה אנושית פשוטה. אני לא באתי לכאן, גם אני קיבלתי סוג של וואטסאפים ו-SMSים, אני לא באתי לכאן לא להחליף שלטון, ואני לא נגד אף אחד, ולא באתי לדבר נגד אדם כזה או אדם אחר. באתי לכאן כי אני חושב שצריך להפסיק לפחד. ואני חושב שהעובדה שאני מפחד גורמת לי להיות אדם חלקי, שאני לא פוגש את מכלול הדעות, שזה פוגע בי, היעדר המפגש עם הזולת פוגע בי. כשיש פחד קורה דבר שני, וזה חוסר אמון. למה בעצם הוא מתכוון? מה עומד מאחורי המגמה של פולי כשהיא אמרה בוא ניזום אמנה? מה עודד רוצה להרוויח? למה לוסי התכוונה כשהיא עמדה כאן? אם אני נמצא כאן, מה זה אומר עליי שאני עומד כאן? אולי רגע ננקה את חוסר האמון, אמנה מלשון אמון. אולי קודם כל נתחיל סתם בעובדה הפשוטה שאנחנו אנשים פשוטים שרוצים לדבר, להקשיב, ללמוד, להשתפר, להשתנות, לקבל, להיות גדולים יותר, להיות עצומים יותר, להיות רגישים יותר. אולי זה נורא פשוט, סתם כזה מין דרך ארץ קדמה לתורה כזה, עוד לפני הוויכוח על האידיאולוגיות. סתם משהו נורא פשוט. והדבר השלישי שאני רוצה לומר, התחלנו מחרדות ופחד, עברנו לאמון, והדבר השלישי שאני רוצה לומר, זה בעצם התחושה שמאפיינת נורא את ישראל כולה, וזה השחצנות. כולם טועים, אני צודק. פעם ניהלנו ויכוח, הוויכוח כלל שתי אפשרויות, מסכים, לא מסכים. היום הוויכוח בנוי מצורה נורא פשוטה, מסכים, שונא. או שאתה איתי או שאני שונא אותך. אבל עודד הזכיר כמה פעמים את המקורות היהודיים, במקורות היהודיים יש משהו מדהים, לא יודע אם שמתם לב אליו, אתה יושב בישיבה, יומיים, 3, 4, לומד 3 דפי גמרא, באיזו סוגיה מסוימת, יש דעה כזאת, דעה כזאת, דעה כזאת, דעה כזאת, דעה כזאת, דעה כזאת, בסוף מה המסקנה? תיקו. יש משהו כזה עמוק, שכנראה שיש דברים בחיים שאין להם תשובה, שנשארים בתיקו, יודעים לחיות בתוך שאלות. אתם שואלים אותי אם אני יודע לפתור את כל הסכסוכים בחברה הישראלית? לא. האם יש לי תשובה בשאלות מדיניות, בשאלות מוסריות, בשאלות לאומיות? יש לא מעט שאלות שאין לי תשובה אליהן. אבל אני יודע לחיות עם שאלות. אנשים קטנים חיים רק עם תשובות. אנשים גדולים מנהלים דיאלוג עם שאלות. והסיבה שבאתי לכאן היא בגלל שרציתי להזכיר לעצמי שכפי הנראה אני לא אוכל לדבר יפה רק בגלל שחתמתי על אמנה. אני אוכל לדבר יפה אם אני אשנן את 3 הנקודות שהעליתי עכשיו. אני מפסיק לפחד, אני מאמין בכנות של הזולת, ואני מפסיק לחשוב שאני יודע הכל. אם 3 הדברים האלה יהיו בבסיס של השיחה, לא רק שאני אסכים לדבר, אני ארצה לדבר. בפעם הראשונה שנקראתי לשיחת בירור על ידי מנהלת המחוז בתור מנהל בית ספר צעיר, היו כמה כאלה,
אחרי זה הייתי השר שלה, סגרנו חשבונות. זה היה כשכתבתי במודעת דרושים, חיפשתי מורים, שאני מחפש מורים שמקשיבים פי 2 מהזמן שהם מדברים. זה נורא ביולוגי, כי עובדה שיש לנו מזה 2 ומזה רק 1. כנראה שזאת הייתה דרישה מוגזמת, כי אף אחד לא ענה למודעה. אני באתי לכאן בעיקר להקשיב. אני באתי לכאן כדי לרקוד את הריקוד של השיח, כדי להפיג את החששות, פנים אל מול פנים, להסתכל בעיניים של הזולת, לראות את מי שחושב אחרת ממני, לחדד לעצמי מה שחסר. אני לא רוצה שהשיח על השיח ישתמע כאיזה משהו מתקתק. אני רוצה שכל אחד יגיד את כל מה שהוא רוצה. חד, בהיר, מנומק, אבל בלי שנאה, בלי התנשאות, בלי לפחד, בלי לחפש מניעים, ובלי להגדיר מה הכוונה שלי. אני באתי לכאן כי אני אופטימי, כי אני מאמין שבמדינת ישראל יש הרבה מאוד אנשים שהחליטו שישראל תהיה אחרת. אני באתי לכאן כי אני מאמין שהגיע עת דיבור. אני באתי לכאן כי אני מאמין שהגיע עת תיקו. תיקו. לא עליך המלאכה לגמור, לא הכל ייפטר בדור שלי. זה בסדר גמור. אבל אני רוצה לסיים את דבריי בדימוי קטן, שאני מעריך שבמסגרת הבקשות מה יקרה כשאנחנו יוצאים החוצה, גם את הבקשה הזו אני מניח לפניכם. ישנם 2 רגעים ביממה שבהם החושך והאור מעורבבים זה בזה וקשה להחליט מה זה עכשיו. שקיעה וזריחה. אנחנו נחליט אם אנחנו עכשיו בזמן שקיעה או בזמן זריחה. זאת החלטה שלנו. תמיד חשוך לפני עלות השחר, אומר שלום חנוך. זאת הכרעה של היושבים כאן. מי שיחשוב שאנחנו לפני שקיעה לא יהיה חבר שלנו. אנחנו לא באנו מתוך פסימיות, אנחנו לא מפחדים, אנחנו נותנים אמון שרוב האנשים הם טובים, ואנחנו יודעים שאנחנו לא הכי צודקים. תודה רבה.